שלום לצופים היקרים, אנחנו בערב שבת פרשיות בהר בחוקותיי, שחותמים את ספר ויקרא. כתוב בחוקותיי, וזכרתי בריתי יעקב, ואף את בריתי יצחק, ואף את בריתי אברהם אזכור, והארץ אזכור. השאלה, איך באמצע התוכחה שמוכיחים את עם ישראל, נכנס הפסוק הזה, זכות אברהם, יצחק ויעקב. שאלה נוספת, למה שינה את הסדר של האבות? אברהם, יצחק ויעקב. פה מתחיל יעקב, יצחק, אברהם. למה? משל, הייתה מכת גנבות באיזה מקום, המשטרה והשב"כ עשו אמבושים עניינים, תפסו את שני הגנבים. הביאו אותם לשופט. התחיל לחקור אותם, איפה אתה גר, מי ההורים? אז אמר לראשון, אתה גנב, אתה גנב, גנב. אני מכיר גם את אבא שלך, הוא גם היה פה הרבה פעמים, והכנסתי אותו לכלא. כמה קטגור אמר, כבוד השופט, אני מכיר גם את סבא שלו. כמה שנים גונב כל הזמן, והיה בכלא שעתה כמה שנים. טוב, אתם מסכימים? אני גוזר עליך שנה מאסר בפועל. תביא את השני. לא, אתה ממשפחה טובה. איך עשית דבר כזה? אבא שלך רב, גדול, לא מתאים. כמה קטגור, כבוד הרב, אני מכיר גם את סבא שלו, היה רב הראשי של טורקיה. עוד יותר. כזה שושלת מפוארת של רבנים, ואתה הולך לגנוב? טוב, אני גוזר עליך 3 שנים מאסר בפועל. כבוד השופט, זה לא פייר, היינו ביחד, אותו גנבה, אותו הכל. למה הוא קיבל שנה ואני 3? אמר לו, זה גנב בן גנב, בן בנו של אחמד הגנב. הוא כל הזמן גונב, נכנס יוצא. מה הוא ראה בבית שלו? רק גנבות. אז הוא ממשיך בדרך. אז לא כל כך יש תביעה עליו. זה ב-DNA שלו. אתה, משפחה כזאת מפוארת, כזאת שושלת מפוארת, אתה תעשה כאלה מעשים, לא בא בחשבון. אומר לעם ישראל, באמצע התוכחה, זה חלק מהתוכחה. אתם, הבנים של יעקב אבינו, כזה צדיק, הדמות שלו בכיסא הכבוד. אתם תעשו כאלה מעשים, וגם אבא שלו, אנחנו מכירים, יצחק הצדיק, עולה תמימה. וגם את הסבא אנחנו מכירים. אברהם אבינו, אבי האומה. אז אתם כזה, אז זה גם תוכחה, וגם הוא בא לנו שינת הסדר, כמו הסדר שלה. אז זה הדבר הזה. זה חלק מהתוכחה. עזבתם דרך אבותיכם הקדושים, ואתם הולכים אחרי בורות נשברים, אשר לא יכלו המים. וזכרתי את בריתי יעקב, ואף את בריתי יצחק, ואף את בריתי אברהם אזכור. שבת שלום.